אחינו בייס ישראל עם קדושים, לכבוד שבס קודש נחמו, נאמר בסייעתא דשמיא מסר חיובי, פוזיטיב, נויטריקוין פה זה טוב, על העניין הנפלא של וימואן, עמידה בניסויון בעניין שמירת העיניים והקדושה. נחמו עמי, ידוע שאומרים המפורשים מה זה כיפל הלושון, כי חוץ ממה שהקדוש ברוך הוא ינחם, שיפסק כל הצורס והמחלס והמלחומס והפרובלמן, חוץ מזה הקדוש ברוך הוא יראה למפרע שהכל לטויבו. מה יעשה שאויו ביהודי אחד שהיה בעל איסורים גדול מאוד, עד שהוא הרגיש שניש שייך, הוא לא יכול יותר. הוא הגיע למקובל הרשש בירושלים. אצל המקובל הרשש היה כיסא בבית, ששם היו מתרחשים פלאות. הוא הושיב אותו על הכיסא, והבן אדם נרדם. בחלום שלו הוא רואה שהוא צועד במסדרונות ארוכים, והוא מבין תוך כדי החלום שהוא צועד בדרך לדין שלו בבייס דין של מעלו, ומדי פעם עוברים עגלות מלאות מלאכים שחורים, פחד נוירו. עוברים מדי פעם גם עגלות עם מלאכים לבנים, אבל פחות. והוא שואל את אלה שמלווים אותו, מה זה העגלות האלה עם המלאכים? אומרים לו, זה מהעבירות והמצוות של פלויני בן פלויני, וזה הוא בעצמו. והוא מבין שהמצב שלו ממש לא טוב. סוף סוף מגיעים לאולם המשפט, והוא רואה את הדיונים, הוא רואה את הסנגו והקטגו, ושמים את האבוינוס והזכויוס, והאבונות שוקלות יותר, והמצווס ממש למעלה. והוא בכזה פרשר, לחץ. באמצע אומר הסנגו, 1 סקנד, רק רגע, מה עם האיסורים? מביאים את האיסורים, שמים בצד של הזכויות. זה מתחיל לרדת ממש, איסורים יש להם הרבה משקל בו אילום הבו. עד שזה מגיע 50-50, וזה מפסיק. אז הוא צועק לכיוון הסנגו ממש בכל ליבוי ונפשוי. בבקשה, תביא עוד קצת איסורים, זה מכריע את הכף. ואז הוא התעורר. אז הרשש אומר לו, מה אתה אומר? הוא התחיל לחייך. הוא התחיל להבין שאין דובר רע יורד מן השמיים. כל מה שכלל ישראל עובר, כל מה שכל יוחיד עובר, נחמו, מסנחמס בכפליים, הכל לטויבו. וכאן צריכים לדעת יסוד. איסורים זה לא רק איסורים רחמנא ליצלן של חוילויים, של בעיות בפרנסה, של ילדים. יש איסורים שאדם מביא על עצמו. למשל, שבירת הרוצן. לא קל שמירת העיניים, לפעמים זה ניסויים ממש קשה. אבל זה איסורים. אם אדם פעם ביום אמרנו, פעם ביום, מקבל על עצמו, פעם ביום חוק ולא יעבור. אני לא מסתכל. זה איסורים. אבל לא רק באילום העליון. האיסורים האלה הם גם במקום איסורים באילום הזה. במקום חוילויים, במקום עניוס, פרובלמן בפרנסה, בעיות בביזנס, בעיות עם ילדים, מלחמות רחמנא ליצלן. אדם צריך להרגיל את עצמו לחשוב שלא יהיה בזמן הניסוין, וגם בזמן הניסוין also, אבל שלא יהיה בזמן. אני מקבל על עצמי להשתדל בזה שיהיה לי במקום איסורים. וואו, לא כדאי? ועוד דבר, השבוע היה תשבו ואנחנו מצפים לגאולה. מה היה בקציאת מצרים? מזה צריך ללמוד לגאולה הסידו? מה עשה את גמר היציאה? היום רוב היונו קריאס ים סוף. הרוינוי של יוסף. מה ראה הים? הוא ראה וימואן הוא ראה. ואז כל המקטרגים והמסטינים הולכים לצד, כי כמו שאדם שובר את הטבע, כל הטבע נשבר מפניו. הקדוש ברוך הוא רוצה להביא לנו גאולה ברחמים, לכן הוא הביא לעולם את וימואן, שמחזק רבו וישמחו בייס ישראל, להתגבר בשמירת העיניים, כמו שאמרנו, לחשוב את המחשבה הזאת, זה במקום איסורים בו אילום הזה, זה להכריע את הכף לטוי ולא אילום הבו, זה להביא את הגאולה ברחמים. לא נפלא? פה זה טוב. שבת שלום, אגוד שבס.